ברוכים הבאים, אני ערן אליהו, המנחה שלכם היום, ואתם נמצאים בסטורי 555 בשרשרת גברים, שרשרת הפודקאסטים הקהילתית, ואיתנו נמצא ג'ייסון גולד. עכשיו שלום, ג'ייסון, ברוך הבא, קודם כל, אני תודה שמח רבה, שכאן. טוב להיות פה. באמת שחשבתי לראיין אותך כבר לפני הרבה זמן, והנה ההזדמנות. יאללה. אני אציג אותך בקצרה, ואז מהמם. אתה תציג את עצמך טיפה יותר. אוקיי, אז קודם כל גילוי נאות, ג'ייסון ואני מאותו הכפר, שנינו גרים בקיבוץ שדות ים וחברים כבר הרבה שנים, עם קשר מיוחד שנע גם סביב עולם הגבריות, והנה אנחנו כאן. אה, אז ככה, ג'ייסון היקר הוא איש משפחה וצלם, וגם בעבורה היה גנן, וגם שיוואי, ועוד עוד הרבה מעבר. ואנחנו הולכים לגעת היום בתחום הזה של גבריות, של הורות, של זוגיות. אז ממש ככה בקצרה אולי תספר לנו מי אתה היום. היום אני מרגיש שאני בעיקר אבא, כמו הרבה מהשנים האחרונות. במקצועי אני צלם, אני משתדל גם לעשות את זה כמה שאני יכול, כמה שנכנסת עבודה ואני לוקח אותה, אני מאוד נהנה מזה. צלם סטילס, כן, עשיתי כל מיני דברים בעבר. גם עבדתי בגינון, עבדתי בגיזום עצים, עשיתי הרבה דברים, ואנחנו מכירים גם דרך, אמרת שיוואי, אני לא יודע אם כל הצופים והמאזינים מכירים את המונח, נכון. אנחנו מכירים דרך העולם של ההתפתחות הגברי, עמותת דרך גבר שמפעילה את האירוע הזה שנקרא שיבה, שזה פסטיבל גברים. מה עוד? אני אספר על עצמי. זה נהדר שדיברת על זה כי זה בדיוק המבוא לשאלה הבאה. כן. אז בעצם הקשר שלנו העמיק סביב השיבה, אתה חשפת אותי לשיבה לאותו פסטיבל גברים, אני לא זוכר לפני כמה שנים, אבל בעצם הייתי רוצה לנסות לשמוע אם הייתי פוגש אותך לפני כל העולם הזה של ההתפתחות האישית, ההתפתחות הגברית, ואיזה גבר היית, ולשאול גם בדיעבד איך העולם הזה השפיע עליך, על מי שאתה היום. וואו, זאת חתיכת שאלה. אנחנו, כן. אמרו לנו לעשות את החלק הכי מעניין בהתחלה, אז אנחנו כן. ישר בתוך הזון. אם היית פוגש אותי לפני שגיליתי את עולם הגבריות המתפתחת או ההתפתחות הגברית, זאת השאלה. את מי היית פוגש? כן, ואולי גם אתה יכול תוך כדי גם לספר טיפה על הדבר הזה שנקרא העולם. אולי תעשה לנו איזשהו הצצה פנימה, כי בטוח לא כולם יודעים. אז אוקיי, אז אני אגיד ככה. היית פוגש מישהו שהוא נדמה לי מתמודד בגבורה עם קשיי החיים שמתגלים לפניו, כמו ילדים ראשונים ודברים מהסוג הזה, עבודה, קריירה, זוגיות, אבהות, מתמודד עם זה בגבורה ומתמודד עם זה לבד, במחשבה שזה מה יש וככה זה, מין, אתה יודע, מין מוטואים כאלה שבטח אני לא לבד שהייתי אומר לעצמי את זה, אתה יודע, זה מה יש, אנחנו נתמודד. אפשר לדבר עם האישה, או אולי עם אולי אבא, אמא, אחות, וזהו. התמודדתי הרבה שנים עם אתגרים של, אתה יודע, כשאתה פגשת אותי אז, בזמנו, ילדים קטנים, גידול שלהם, תמיכה באישה עם לידות ראשונות, לידות בית, וההבדל הגדול ביותר שאני יכול להגיד ככה בכמה משפטים, כי זה באמת, אתה יודע, נושא שאפשר להעמיק בו, זה התחושה וההבנה שהולכת ומתעמקת שאתה לא לבד, שהדברים שאתה מתמודד וחווה, יש עוד הרבה גברים שמתמודדים וחווים אותם, שזה, אתה יודע את זה אולי באיזשהו מקום לפני זה בתיאוריה, אבל אתה לא עושה עם זה שום דבר. ברגע שהגעתי לאירועים של העמותה דרך גבר ולשיבה,
אז התובנה הכי גדולה שנופלת עליי זה וואו, כאילו, יש פה המון דברים שחולקים את הדברים שאני, ואני יכול לדבר עליהם איתם ולשתף, וזאת הייתה הנקודה המשמעותית ביותר. אחר כך גם להצטרף למעגל גברים ולהבין באמת שיש פה איזשהו משהו שהוא מעבר ושיתוף עמוק ומקשיבים לי ורואים אותי, ואפילו אני יכול גם להגיד מהעולם שלי ולתמוך ולעזור גם מניסיוני, שזה גם לא ידעתי שבכלל אפשרי ומתאפשר. אז תן לנו רגע איזושהי הצצה לתוך הדבר הזה. מה זה אומר גבר שמגיע לאירועים האלה? מה יש שם? כאילו, מה זה אומר גבר שעושה תהליך התפתחותי? תראה, זה משתנה מגבר לגבר. אתה, נכון, אתה שואל אותי על עצמי, כן. אני יכול להגיד לך מהחוויה האישית שלי כמובן. כשאני הגעתי לזה מהמלצה של מישהו, אני הגעתי לזה לבד, 2017, קיץ, ירדן, גדות הירדן, אני מגיע למקום שיש בו 300 גברים, בלי חולצות, קרס בחוץ, ככה, מתחבקים, הם כבר מכירים אחד את השני, הרי כולם שם חברים כבר מכירים, חוץ מהחדשים שמגיעים, שכל שנה מגיעים אולי, לא יודע, 20% חדשים, שזה לא רע בכלל. ואני מגיע אחד כזה טרי רענן, ירקרק. אני זוכר את זה, הגעתי בחמישי אחר הצהריים, כל חמישי אחר הצהריים וכל חמישי ערב הייתי בשוק טוטלי, באמת באתי לבד, לא תיאמתי עם אף אחד, לא הכר, חשבתי שאני לא מכיר שם אף אחד, גיליתי שם שני אנשים שהכרתי, שזה היה מאוד מפתיע, ולא הבנתי אתה יודע, שוב פעם, אני גדלתי בבית עם הורים שהם פתוחים מאוד, מאוד ליברליים, מארצות הברית במקור, אתה יודע, יוצאי וודסטוק וכאלה, אבל עדיין כשאני הגעתי לחוויה האישית שלי בדבר הזה, הייתי בשוק. סדנאות להתפתחות רק של גברים, חשיפה של רגשות, כל מיני, אתה יודע, סדנאות עם גוף וצבע, ונכנסים למים, ואנשים שם ממש אומרים את מה שהם מרגישים בעמוק של הדבר. זאת אומרת, מה שבעצם פגשתי, אם אני מזקק את זה, זה גברים יומיומיים שאנחנו יכולים לראות אותם מסביבנו בכל הרבדים של האוכלוסייה, שיודעים איך להראות פגיעות, שמסכימים להביא את מי שהם, את כל הדברים הטובים ואת כל הדברים הקשים, ואת כל האתגרים, והם לא מפחדים. ואיך אומרים, it blew my mind, כן? בעברית, עף לי הסכך. כן. יום שישי ושבת נכנסתי לכל הסדנות שרק יכולתי, חיבקתי את הדבר הזה ככה עם שתי ידיים, אני לא האמנתי שיש עולם כזה. אני גיליתי עולם שלם, אני הרגשתי כמו, אתה יודע, ילד בחנות ממתקים, ממש. מדהים. שנה אחרי זה כבר הפקתי אירוע אחד כזה שלם עם עוד חבר ביחד, ואתה יודע, שאר היסטוריה, אני כבר במעגלי גברים, אני משתתף בכל האירועים של העמותה, איזה מדהים. כן. אז בעצם מילים מאוד חזקות שעולות ממה שאתה מדבר, אתה מדבר על חשיפה, על פתיחות, על להביא פגיעות, משהו Mhm. שהרבה דברים היו מגדירים אותו כמשהו שהוא מפחיד להתמודד איתו, לא משהו שהוא סטנדרטי, גברי קלאסי. אז איך זה בא לידי ביטוי בבית? אתה אבא לארבעה ילדים, Mhm. אה, Mhm. כבר מתבגרים, כבר גדולים, כאילו, Mhm. אישה עוצמתית, Mhm. ככה, איך אתה מרגיש שזה תורם, שזה מחבר אותך לתוך כל האירוע של להיות אבא, להיות גבר במשפחה כזאת? אוקיי, אז שוב פעם אני צריך לקחת את זה למקום האישי שלי, כי ברור. לא, אני אומר את זה כפתח סוגריים, כי יש הרבה גברים שאני פוגש באירועים, שהם באים ממקומות לא פשוטים ברמה הזוגית, גרושים, עברו דברים קשים, ומתמודדים עם זה, הם באים לאירועים האלה בשביל לשתף, בשביל לחלוק, לשמוע. אני אישית מגיע למקומות האלה מקרקע מאוד טובה בשבילי, מהרבה הרבה תמיכה מהבת זוג,
דחיפה, אתה יודע, רק תלך. זה מה זה כיף שאתה חוזר למשפחה, תלך וזה ממש, זה טוב שאתה עושה התפתחות. וילדים שמהר מאוד גיליתי שהדבר הזה שאני עושה שם וחווה אותו שם, הוא מאוד נחמד והוא נעים לי. אבל בעצם בעומק או בנסתר של הדבר הזה, הוא למעשה משפיע גם על הילדים. זה לא משהו שהוא מיידי, זה לא משהו שהוא ברור באופן ישיר, אבל זה כן מורגש לאורך זמן. ואני יכול להגיד שעכשיו לאחרונה הבן הגדול שהוא בן 15, הוא תכף בן 16, חזרתי מאירוע כזה, ואשתי אומרת לי, אתה יודע, אוריקי אמר שהוא רוצה ללכת למעגל גברים. אז אמרתי לה, את מתכוונת כאילו למין מעגל כזה של אבות ובנים שפעם הייתי עושה? היא אומרת לי, לא, לא, הוא מתכוון שהוא רוצה ללכת למעגל גברים שלך. אז דיברתי איתו, אמרתי לו, מה אורי, אתה רוצה לבוא להתארח במעגל גברים שלנו? הוא אמר לי, כן, אני רוצה לראות, רוצה להבין מה זה. בא לי לבוא ואמרתי לו, וואו, אורי, מדהים. אז, והוא בא, והוא, אתה יודע, היה, דיברנו איתו קצת, מה שנאמר במעגל, נשאר במעגל, אפשר לחשוף, להגיד מה שרוצים, ואנחנו לא מקשיבים ושופטים, אנחנו לא נותנים עצות, אנחנו איתך בשיתוף, וזה היה מדהים, זה היה מהמם, בשביל להגיע לנקודה כזאתי, אז אני באמת הרבה שנים חווה את מה שאני חווה בעולם של הגברים, של ההתפתחות הגברית, וקצת מזה אני מאמין מחלחל הביתה. קודם כל אני אגיד שלא הכל תמיד מושלם, אתה יודע, ילדים ברור. מעצבנים, הכל כמובן, ילדים מתפתחים, יש להם במה למרוד, אשתי אומרת לי, יש במה למרוד, זה אתה יודע, טוב. זה טוב, אני אם לא אין ידעתי במה מה למרוד זה זה, בעיה. אני לא מרדתי אף פעם בהורים שלי, אז זה כבר אולי שיחה אחרת, כן, אבל הילדים מורדים, אז אתה יודע, זה לא תמיד הכל פשוט, אבל ברור. יש חלחול של הדברים, הם יודעים שרואים אותם, הם יודעים שמקשיבים להם, הם יודעים שיש להם כתובת, שיש למי לגשת. כי אז כשאתה מביא את הערך הזה של פתיחות, של שיח, אתה משתף, אתה מקשיב, זאת אומרת, זה יוצר את כל האווירה בבית. זה משפיע בכל הרבדים. ואני כן, מאמין שגם על הקשר הזוגי עם זה אשתך. משנה הכל, כי אחד הדברים הכי משמעותיים ומאוד מאוד לא פשוטים לגלות בתהליך הזה, זה שאתה, זה נשמע נורא קלישאתי, וזה ברור, אבל זה מאוד קשה. אתה אחראי לחיים שלך. לגמרי. אתה אחראי, כמובן, מאוד קל לקחת, אתה יודע, על על ההצלחות שלך. אבל אתה אחראי גם על המקומות שמאוד קשה לך, את המקומות שאתה תקוע בהם, על המקומות שאתה כועס, על המקומות שאתה לא מפרגן, על המקומות שאתה מרגיש לא מסופק, שאתה מרגיש לא ממומש, זה רק אתה. אתה אחראי לזה, ולכן גם לך גם יש את המפתח איך לשפר את זה ואיך לצאת מזה, ולעשות עם זה משהו. וברגע שאתה מבין את זה בעומק של הדבר, אז קודם כל יש לך את המודעות לדבר הזה, דבר ראשון. אז זה אצלך, זה אצלך. אם הילד נורא נורא מעצבן אותי, אז יכול להיות שהוא באמת נורא מעצבן, אבל אני יכול לבחור איך להתייחס לדבר הזה. כן, אני יכול לעוף עליו עכשיו ב-200, ואני יכול גם שנייה רגע, אתה יודע, לקחת איזה נשימה, לאסוף את עצמי ולראות מה אני יכול לעשות עם הדבר הזה. אולי יש פה איזה פתח לאיזה משהו חדש, לאיזה שיח חדש. כן. כן? וזה נכון בכלל לגבי התפתחות אישית, כאילו על איך אנחנו מגיבים לסיטואציות שקורים לנו בחיים. בוודאי, בטח. במקרה אנחנו כן, גברים, אבל כן, כן, יש כן, התפתחות אישית, כן, נכון. בהחלט. אבל יש משהו מעניין בלעשות את זה בתוך, אתה יודע, בתוך קהילה, בתוך מרחב גברי. אני ככה אפתח סוגריים ואגיד שגם בעבר הרמנו פה ביחד עם אלון גרזון איזשהו מעגל בקיבוץ ואמרנו ככה, היינו בחששות איך זה יהיה. אתה זוכר איך זה קרה, ערן? אני זוכר שבעקבות שיבה אני אמרתי לך, אני רוצה לייצר מעגל גברים בקיבוץ. כן? ואז ככה נפגשנו עם אלון שהוא היה בתחילת דרכו של שומרי האש והוא ככה פתח מעגלים. וככה היה לנו המון חששות גם איך זה יהיה להביא מעגל גברים
בתוך קיבוץ של קהילה שכאילו מכירים אחד את השני, וכמה היענות תהיה, וכמה, כאילו כמה נצליח באמת לייצר איזשהו שיח פתוח, ואפרופו פתוח, אני תמיד מרגיש שבמרחבים האלה מאוד קל לי לשתף. מאוד, אני זורם לי, אני בן אדם בכלל, כשאני פוגש בן אדם וזה, אני, I'm an open book מה שנקרא. אבל מהמם. דווקא לפעמים אני פוגש את האתגר בבית, אל מול אשתי, או כאילו מה מזה אני מביא הביתה, כאילו בדברים שקורים ביום יום. זאת אומרת, יש איזה משהו אחר בשיח בין גברים לבין אני מול אשתי, וכאילו, זה מעניין. זה מעניין להתבונן על זה מאוד. ככה. זה מעניין. כן, אפשר, אפשר לדבר על זה עוד, זה מעניין מאוד. איך מביאים את זה נכון, יש שם איזושהי דינמיקה שונה. זה קל לעשות את ההפרדה בין התכנים וההתפתחות והסדנות ודברים שאני עושה עם גברים, ועכשיו אני עוזב את המקום הזה ונוסע באוטו וחוזר הביתה עכשיו, ועכשיו יש את האישה ויש את הילדים ואת הילדות וכל האינטריגות שיש שם, וכל מיני ועניינים. משקעים, ולא סתם זווגנו יחדיו, יש הרי דברים שנועדו להפעיל אותנו, ושאנחנו נפעיל את הצד השני, וככה ההתפתחות הביחד הזאת, שכאילו כשאתה בא, יש את העבודה במעבדה, נקרא לה, במעגל, נכון, יש ויש שם את העבודה מעבדה. בחיים האמיתיים. כן. אני חושב כן, יש עניין של אגו. יש עניין של אגו. כשאני בא עכשיו באיזושהי דילמה, בקונפליקט, בעימות מול בת הזוג, אז אני, אתה יודע, קופץ לי הרגע, אבל למה זה, אבל למה ככה, למה אמרת ככה, ולמה זה? אבל נורא קל, אני חושב, להגיע למקום הזה. יותר קשה, אני חושב, ומאתגר, זה באמת לפתח איזשהו שיח ביחד. כן. אוקיי, אני שומע עכשיו שיש פה ככה וככה, יש פה קושי, איפה זה, אתה יודע, זה יותר קשה. אז אני רוצה לקחת אותך לקצה של זה. קח כי אותי. אתם תא משפחתי שבוחר כל שנה בערך, פלוס מינוס, לצאת לאיזושהי הרפתקה overseas, כמו שאנחנו מדברים, עוד יום יומיים אתם טסים כרתים. לכרתים, כן, לתקופה של, הפעם קצר, הפעם רק 3 שבועות. הפעם רק 3 שבועות, לפעמים זה 3 חודשים גם, נכון, כן, ואת קרה כמה פעמים, כן. קרה כמה פעמים. ואני אומר, אוקיי, כאן יש משהו שמצד אחד הוא סופר משוחרר, חופשה, כיף, אבל כולנו יודעים שמאחורי התמונות היפות שאנשים מעלים מחו"ל, יש גם את התא המשפחתי איתך, ויש 3 חודשים, ילדים קטנים, ילדים גדולים, צרכים אחרים, איפה ישנים, מה אוכלים, סדר יום, כזה. צריך גם פרנסה תוך כדי, כאילו עדיין עובדים מרחוק חלק מהזמן. לגמרי. אז תן לנו הצצה לתוך העולם הזה. קודם כל זה לא חופשה. נתחיל בזה. דבר ראשון זה לא חופשה. זה חיים עם המשפחה בסטינג שונה. עכשיו כמובן שהסטינג השונה הוא, אתה יודע, הוא מגניב, קודם כל הוא שונה. אז הוא אקזוטי, הוא מרגש, אתה יודע, שומעים שפה אחרת, יש מאכלים אחרים, יש דברים אחרים, יש את התחושה של חול, אבל עדיין אתה עם 4 ילדים. אז, אז כן, אז מה השאלה? איך עושים את זה? איך מתמודדים? זאת הייתה השאלה. מה קורה שם? מה הדינמיקה? למה אתם עושים את זה? למה אנחנו עושים את זה? כן, למה אתם עושים את זה? כי זה... קודם כל, אתה מגיע פה לנקודות, קודם כל אנחנו מבינים שזה מתאפשר לנו. אני חושב שאני ובת זוגתי, אנחנו מהאנשים האלה ששנינו באותו ראש של, אתה יודע, אני לא רוצה פה להיכנס יותר מדי לעניינים של ממסד כן או לא ואיך זה נראה וכאלה, אבל אנחנו לא אנשים שכאילו ככה הדברים וזהו. קשה לנו לקבל את העובדה שהדברים הם פשוט בצורה שרוב האנשים חווים אותם. אנחנו מאמינים שהדברים יכולים להתאפשר ויכולים להיראות גם אחרת קצת. זה דורש בהתחלה איזשהו מאמץ, איזושהי גמישות מחשבתית, איזושהי חשיבה מחוץ לקופסה לפעמים, ובעיקר, זה דורש בעיקר רצון של שנינו, רצון חזק. בהתחלה
זה התחיל אולי בקורונה, כשנסענו לטורקיה, היינו חודשיים בטורקיה, וסיימנו דרך סיני, ומה שבהתחלה זה דרש זה בעיקר ממני, אמונה, אמונה בתהליך, אמונה שזה מתאפשר, שאפשר לעשות דברים כאלה. במקום הזה אשתי באמת היא הרבה יותר, אתה יודע, הראש הפתוח מאוד, אין דבר כזה אי אפשר, אין דבר כזה לא, אתה יודע, אפשר, צריך להבין רק איך. וצריך להבין רק איך היא אלופה בזה. עכשיו אני, מהצד שלי, עם כל העבודה שאני עושה, זה בעיקר להבין שאפשר איתה. זה מלחיץ אותי, זה לא נוח לי בהתחלה וזה, אבל אתה יודע, 6 שנים אחרי זה, היום, אנחנו כבר טסים, חודש, חודשיים, 3, אשתי מסוגלת לעשות את מה שהיא עושה בעסק שלה מרחוק, היא מצליחה לחשב את עצמה במשך השנה ככה שאנחנו יכולים לאפשר לעצמנו לנסוע. אנחנו עובדים הרבה עם להאמין שזה מתאפשר ולראות איך כן מתאפשר, ואז באמת אנחנו מגלים שהדברים באמת יכולים לקרות, אנחנו מתאפשר, אנחנו עושים, אתה יודע, זה נשמע קצת רוחניקי כשאני אומר את זה, אבל וואלה זה עובד לנו. הייתה פה הרבה עבודה שלי, הייתה פה הרבה עבודה שלי, וכמובן עבודה שלה, מה אתה יודע, קורה למשפחה בנסיעות היינו האלה? נוטים בהתחלה, אני אומר לה, אני מרים אנברקס, לא, לא נוסע, זה קשה, אני לא מבין איך זה, והיא הייתה צריכה כאילו לנשום לתוך זה, לראות איך היא משכנעת אותי, לראות איך אני מצליח להיות איתה ביחד בזה, וכן, היום אנחנו לגמרי ביחד בזה. אז עוד שנייה אתה תספר לנו איזה פיקנטריה, אבל מה קורה למשפחה שמה, במסע הזה, בחיים בחו"ל? באיזה אופן אתה רואה, באיזה אופן אתה שואל? כאילו זה מתחבר ללמה, זאת אומרת אתם יוצאים להרפתקה לאיזשהו מסע, אתם יודעים שלא תמיד קל ולא תמיד, הרי אתם לא מבלים במלונות 5 כוכבים, הכל סרב, ממש יאללה לא. ילדים לבריכה, הזה אתם חיים, אתם מטיילים, אתם זה, אז כאילו מה קורה שמה שגורם לכם להמשיך ולרצות? כאילו אתם חוזרים מועצמים, כאילו, ובא לי לחבר את זה גם לאיך הגבר שבך שהפכת להיות מתנהל שם בסיטואציות האלה. אני מרחיב כבר לשאלה הבאה, ואני אשמח שתוך כדי שאתה מדבר אתה יכול לספר דווקא על חוויה מאתגרת, חוויה קשה שהייתה לכם, ואיך איך פתרתם את זה, איך אתה, אז כאילו לא בהכרח רק אתה, יש את התמונה הכללית, אבל מי שאתה הפכת להיות היה חלק במשוואה הזאת. אני חושב, יש כל מיני שאלות כאלה בעולם ההתפתחות הגברי, כמו מה זה גבר אידיאלי ושאלות מהסוג הזה. כן, אני לא יודע שאני יכול לענות על זה בצורה מאוד חד משמעית, כי אין אידיאלי, אין... אבל אני חושב, מה שאני רואה על עצמי, נגיד 10 השנים האחרונות, אני מרגיש שאני כגבר, אני צריך להיות נוכח. זאת אומרת, אני רואה את הדימוי הזה כמו סלע. אני כמו סלע, החיים יכולים לבוא ולהשתבר עליי, הילד יכול למרוד, האישה יכולה לפעמים, אתה יודע, מסגי רוח שלה יכולים להשתנות מאוד, יש לה קפריזות, יש לה זה וזה וזה, אני נשאר יציב, אני סלע. זה לא אומר שאין לי רצונות, זה לא אומר שאין לי דעות, זה לא אומר שאין לי, אתה יודע, חלומות משלי, אבל אני כאן, אני כאן, אני נוכח, ויש בי איזושהי עוצמה שהיא שקטה ומאפשרת. את מה היא מאפשרת? בוא נחלום. בואי נחשוב על זה, בואי נחלום ביחד, בואי נראה. למה אנחנו לוקחים את הילדים לחו"ל? כי זה מדהים, כי אתה לוקח תא משפחתי, אתה לוקח אותו ככה כמו שהוא את התא המשפחתי הזה, אתה מעביר אותו עכשיו למקום אחר לחודש, חודשיים, 3. זה מגבש בטירוף. אתה יודע, בחיים הרגילים שלנו כאן, אז כל ילד בגיל שונה, יש לו חברים שונים, יש לו פעילויות אחרות, חוגים אחרים, אבל עכשיו אתה לוקח את הילדים, הם צריכים להסתדר אחד עם השני, האחים. והם נזכרים שהם אחים, הם נזכרים שלא תמיד הווי-פיי עובד והמסך לא תמיד מציל אותם, ולפעמים אין מסכים, ועכשיו נוסעים באוטו ורואים דברים, עכשיו מדברים עם אנשים מקומיים, עכשיו חווים חוויות, משחקים עם ההורים, אתה יודע, יש משחקים שאנחנו עושים, כל מיני דברים, דגים, הולכים, טיילים, חיים את החיים, בעיניי זה
המשבצות האלה שיש לנו עכשיו בחיים הנוחים מאוד שלנו, הם באמת מאוד מאוד נוחים. אבל זה שהם נוחים זה לא אומר שזה בהכרח לטווח הארוך נכון, או זה מפתח, או שזה תורם לי או לאישה או לילדים לטווח הארוך. לאחרונה קראתי באיזשהו מקום איזה משהו שאחד הדברים, העקרונות שקיימים אצל היפנים, בקטע המסורתי, זה שהם בוחרים את הדבר הקשה. הם בוחרים את הדבר הקשה מתוך איזושהי הבנה שהדבר הקשה, כשהם מתמודדים איתו, הוא מפתח אותם. ואמרתי כאילו וואלה נכון, אני ישר הבנתי את זה, זה מאוד קל לי להיות פה, אתה יודע, במזגן, בחיים הנוחים שלי, עם לגמרי. המקום הנפלא שאני גר בו, באמת, אין לי תלונות, הוא נהדר. כן, אבל לפעמים זה קצת נוח מדי. כן, קושן, לגמרי. באנגלית כאילו, כמו קושן, כן? רך, נעים לי. כן, וזה לא מאלץ אותי לצאת מהאזור של הנוחות. נכון. ביקשת איזה כן, סיפור. קיבוץ שהוא דווקא קיבוץ המצליח, יש לו נטייה לנמנם אנשים. מאוד מנומנם, ואתה יודע, זה שוב פעם, אני חושב שיחה בינינו גם שהיא לא קשורה להקלטה, אפשר לחיות פה במקום הזה שהוא יכול להיות שהוא מנומנם, אפשר לחיות פה מדהים. נכון? הרבה אנשים שחיים פה מדהים, מאתגרים את עצמם, כן, עושים דברים, מפתחים את עצמם וזה. כן. צריך לא... עבורך זה טיסה לחו"ל, עבורו זה, כן. אבל אני חושב שאתה שם את המשפחה כל כך בפרונט, ובעיניי, קודם כל, אנשים לא מכירים אותך שישמעו את זה בהכרח, אבל יש לך ילדים מדהימים, ומהצד זה נראה שיש להם מלא ביטחון עצמי גם. זאת אומרת, אני רואה את אוריקי הולך לצלול בלילה, וגם את יעל, וכאילו לבד מביאים דגים, ואת אלולה שם, ואת דריה שם, כאילו זה מדהים. אני כל אגיד אחד, לך, גם כל אחד בצבע. זאת אומרת, יש פה גם את הביחד הזה שלכם כמשפחה, אבל גם אינדיבידואלים, כל אחד הוא מאוד אחר, כאילו. אני אגיד לך מה, ערן, עכשיו שאתה אומר את זה, אז אני אגיד לך משהו חשוב. אני גדלתי בלי הרבה ביטחון עצמי. כן. עד עכשיו אני מתמודד עם זה. הביטחון העצמי שלי, אני לא קיבלתי אותו מההורים שלי. הוא לא היה קיים. זה היינו צריכים להתחיל את הפרק. תמשיך. אוקיי. אחד הדברים המשמעותיים ביותר והעבודה הכי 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 קשה שאני עושה, זה איך להתגבר על כל מיני דברים שקיימים בתוכי, על מנת שאני אוכל להשרות על הילדים ביטחון עצמי אצלם, כי זה בא ממני. כן, זה בא ממני. פחות מאשתי, כי לה יש ביטחון עצמי, יותר ממני. אבל כשאלה רוצה לעלות לבמה לשיר, כי היא רוצה עכשיו, ואני, כאילו, אתה יודע, לא בא לי, כאילו, מה זה לא מתאים לי עכשיו? וחני מסתכלת עליו, אומרת לי, תעלה איתה. ואני מבין, אני יכול עכשיו לריב עם בת הזוג ולהגיד, עזבי אותי עכשיו, מה זה? אני עולה עם הילדה לשיר. אפילו שאותי זה מאוד מאתגר, אתה מטפס איתם על עץ, אתה מטפס איתם על אני עצים, מטפס אתה איתם מתגלץ' איתם במגלשה. אני עושה איתם הכל, אני עושה איתם הכל. לי זה לא נוח הרבה פעמים, לפעמים זה כיף לי כמובן, אבל אנחנו לא מדברים על זה שכיף לי. כן, אבל אותם זה מעצים, ואנחנו נמצאים פה לפרק זמן מסוים, ואז אנחנו כבר לא כאן, אבל הם ממשיכים, והילדים שלהם ימשיכו. אם אני הצלחתי לתת לארבעה ילדים שלי ביטחון עצמי, הם בטוח יצליחו לתת לילדים שלהם ביטחון עצמי, ואני ואתה עשינו פה משהו הרבה יותר טוב בעולם הזה. וואו, איזה זאת העבודה מרגש. שלנו. לגמרי. אז, אם היית צריך ללמד גברים שיעור אחד על התפתחות, על גבריות, על זה איזשהו משהו כזה שיצאו מפה, במילה שתיים, חפש את הדבר שהכי קשה לך ומאתגר אותך עם עצמך, מול עצמך, כנס בו ברבק. כנס בו ברבק כאילו אין לך ברירה, כאילו אתה חייב, כי אתה חייב. ג'ייסון גולד, אתה מדהים. איזה כיף. אח שלי תודה יקר, לך. תודה לך, איזה כיף. יאללה, אתה בא לשתות בירה? כן, על החוף.